ג'יימס ריצ'רדסון בדיוטי פרי מראה לכם סרטון חג חגיגי במיוחד. מוכנות? כל זה? 5 דקות. אז יש את הקולקציה החדשה של דיור, הבקסטייג'. אני מתה על הפלטה הזאת, יש פה גם לעשות הצללות וגם אני משתמשת בה כצלליות לעיניים. מפרשת, מוסיפה קצת צללות נעימות כאלה לפנים שלי. בגלל שהעיניים שלי הולכות להיות יחסית נקיות, אני הולכת לתת בה צללות. איך אני מסתכלת עליכם? לא מסתכלת במראה. אני מקווה שאתם שמים לב לזה, יש פה עניין. מברשת קטנה יותר. עוד קצת בהצללות. מאוד קל לעשות את ההצללות של השקע, כי אפשר ממש להרגיש את השקע שלנו כשאנחנו מסתכלות כזה. אוקיי, כזה, ככה. אותו דבר בעין השנייה. כבר, זאת פלטה אחת השימושיות שיש לי, באמת. כל קלה, כל איפור, כל זה, הכל אני כמעט מתחילה איתה עכשיו. היא אחת הפייבוריטיות שלי כרגע בתיק. אוקיי, אז נתתי עוד טיפה עומק. קצת מתחת לעיניים. זהו, סיימנו את העיניים. אני עברת למאסקרה שלי. יש את המאסקרה הזו של בובי בראון, שאני לא בטוחה שאתם מכירות אותה, או מכירים. סמוקי איי מאסקרה. כשהיא יצאה, היה סביבה רעש מטורף. המברשת סופר כיפית. בשנייה היא עושה ריסים משוגעים, וזה מה שאנחנו צריכות. מאסקרה שמתת לנו את העבודה בזמן מאוד קצר. בוא נלך על זה. שימו לב, אני אפילו לא מעגל את הריסים, כן? אין לי זמן לעגל את הריסים. אגב, אני רק רוצה להגיד לכם שאני מצלמת באוגוסט בדיוטי פרי. אז כל הרעש הרקע זה ככה, במתנה ממני אליכם, אם עכשיו ספטמבר והתגעגעתם לרעשים של הילדים שלכם ברקע, אל תתגעגעו, בבקשה, מתנה ממני. אוקיי. מאסקרה מהממת. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשים קצת סומק. אני לא יודעת אם הכרתם את הסומק המושלם הזה של טום פורד. אני הולכת לתת נגיעה, יש בו נצנוץ נעים כזה, גם בגלל שהשפתיים שלי הולכות בעצם להקפיץ פה את כל הסיפור, אני רוצה לתת ממש נגיעה כזאת. לא, יש דברים כאלה? זה יפה. עכשיו נעבור לגולת הכותרת שלנו. בחרתי באודם של ארמני, הצבע שלו הוא עמוק במיוחד, זה הולך לעבוד לי מצוין עם החולצה הלבנה שבחרתי לערב חג שלי. מה גם שכל הסיפור הזה, כמו שאתם רואים, לוקח לי ממש ממש מהר, והטריק שאני הולכת לעשות עכשיו עם האודם הולך לגרום לכולם, אגב, אני מארחת השנה, אז כשהם יכנסו הם יגידו כזה, וואו, מתי הספק להתאפר וגם בישל? מוכן. איזה צבע! Oh. וואו, והוא גם נעים בטירוף. ממש נמרח כזה בקלות על השפתיים. אני לא דואגת יותר מדי, כי תכף אני הולכת להשתמש בטריק העיפרון שלי. טוב, זה נעים לי, אני יכולה שעות להמשיך עכשיו. אוקיי, לוקחת עיפרון, בחרתי בצ'רי של מק, ועכשיו, על זה אני הולכת לעבוד עם העיפרון. אתם לא חייבות להחזיק את היד הזאת למעלה, כמו שאני עושה. איפור לחג, הספקתי לבשל, אמא שלי הכינה את הגפילטה, אבל אני הכנתי דגים חריפים ושמתי אודם אדום. אני מוכנה לערב חג, שתהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה.